מה זה קשור? תסתכלי, בן אדם מצפה מזוגיות שכל הזמן תחדש לו משהו, תרגש לו משהו. אם את יצירתית, את יודעת לעשות את זה, אם לא, עושית לו אז לא. ואם כל הזמן שאת בזוגיות את חושבת על להיות לבד, אז טיק טק זה מתפרק. ואם בזוגיות כל הזמן את מסתכלת על החסרונות, טיק טק זה מתפרק. אבל אם את מראש אומרת, את נכנסת לקשר שיש פה חסרונות, שיהיו בחסרונות, ואני נכנסת לקשר הזה בשביל היתרונות ובשביל לעבוד על החסרונות שלי ושלו, זה יכול להימשך לנצח. לא חסר... חסרונות. כן, לא חסר. חסרונות אני אוהב. נכון. לא משנה מה יהיה, יהיה לך עוד חיסרון, מה אני עכשיו ואת חמש יש הזדמנות לאהוב יותר. מה את מבינה? כל חיסרון שפותרים ועושה... זה, מחפיץ. אבל למה יש הזדמנות לאהוב יותר? איך אוהבים יותר? איך יודעים שאוהבים יותר? בבית המקדש, אם אתה אוהב את אלוהים, מה אתה עושה? אתה מבטאים לו ענו קורבן, נכון? קורבנות. איך מבטאים שאוהבים? על ידי שאומרים. על ידי שאומרים. כן, ואיך יודעים שאיך האמירה נהיית יותר חזקה? אם קשה ועושים, זה סימן יותר חזק. זאת אומרת, אם יש לך חיסרון, נראית, טוב, הנה, עכשיו מצאתי חיסרון חדש, עכשיו יש הזדמנות לעבוד יותר. יש לך שתי אסטרטגיות. אסטרטגיה אחת אומרת, מה זה, אני כל הזמן עושה חיסרונות. אני מפרקת את זה. עוד יותר גרוע, תראה, לא משנה כמה אני מנסה לשפר, יש פה חסרונות, לא רוצה את זה, מעדיפה להיות לבד עם החסרונות של עצמי. אופציה שאני אומרת, לא, תראה איזה יופי. מצאתי עכשיו עוד דרכים לאהוב, מצאתי עוד הזדמנות לשנות את עצמי ולשנות מישהו. עכשיו, תלוי באיזה גישה את באה. אם את באה מהגישה הזאת, יש לך זוגיות לעד מיליון שנה קדימה. אם את באה מהגישה שאומרת, לא רוצה חסרונות, אוקיי, אז תקצת זה מתפרק. מה את מבינה? זה מחזיר אותי לזה שבאמת האחדות האמיתית זה לדעת להיות בנפרדות. שזה כאילו, נראה לי את זה... זאת בעצם אהבה, זאת אהבה. מה זה אהבה? שאתה מוכן, לקבל את החסרונות, אחרת זה לא אהבה, אחרת זה כאילו. אלוהים מצומצם את עצמו. אוקיי, הבנו את זה? כן. מה זה מורכב כל כך? לא. תסבירי מההתחלה. תחזרי מה שאל, תחזרי מה שאל ותתני את התשובה. טוב, אז שאלתי איך אפשר להיות בזוגיות לאורך זמן, כי כאילו ככל שמתגלים חסרונות, אז כביכול אמורים למחוק, להפסיק עם הזוגיות ולחזור להיות לבד. ואז לגלות גם בזה חסרונות ולחפש זוגיות אחרת. נכון? וככה זה עובדה. ויש אפשרות לבוא בגישה... אחרת, עם ידיעה שבהכרח עם חסרונות, ואם ההחלטה היא לאהוב, אז חסרונות האלה רק יכולים להגביר את האהבה, כי הם עוד הזדמנויות לראות את החסרונות שלי ולעבוד עליהן ולשנות גם חסרונות של האחר. זהו, אני מבינה לעצמי שזה... ולמה שבן אדם חוקר, מה את אומרת? שזה עניין של החלטה. שאני מחליטה להיות... קודם כל זה עניין של הבנה, קודם כל זה תאום ציפיות. מה את מצפה במערכת יחסים הזוגית? אם את מצפה לזבן וגמרנו, לא יעבוד לך. קחי פסל, תגידי, הנה הוא לא משתנה, הוא לא משנה אותי, אני לא משנה אותו, זהו. זה הסיבה שהאנשים מעדיפים כלב, לדוגמה. כלב, פחות... נכון, אין לך דינמיקה לא אמיתית, אתה לא כל יום צריך לשנות אותו, הוא משנה אותך, אתה אומר, זה החתול, זה...